שלום לך, רחל הוכמן. שלום לך, דוב. את מורה לפיתוח קול, אחת החשובות בארץ. אני אחת המורות לפיתוח קול. כן, אז מה, חיים והמוות ביד הלשון? באמת, לא רק מבחינת התוכן, אלא גם מבחינת הצליל, המנגינה, הצורה שבה מדברים. כן, אנחנו רגילים להקשיב בדרך כלל לתוכן, וזה בסדר. אבל מה שעוטף את התוכן הרבה פעמים זה עוד אינפורמציה שאנחנו לא מודעים אליה, אבל היא בעצם קובעת. כן, מה למשל? כמו הצבע של הקול שלנו. צבע של הקול. צבע של הקול שלנו. מה זה צבע של קול? אני שמעתי הרבה פעמים מדברים, כל מיני פיינשמקרים בהאזנה לזמרים, זמרות, אומרים, הצבע של הקול הוא כך, הוא כך. מה הכוונה באמת? כן, מה שמרכיב את הקול, או בכלל את הצליל, זה האזור הגבוה שבקול והאזור הנמוך שלו. כן. עכשיו, כשאנחנו מדברים על צבע של קול, זה המיקס, הערבוב בין הצלילים הגבוהים לבין הצלילים הנמוכים. כן. אז אם למשל אצל קול של בן אדם, האזור הגבוה של הצליל זה אזור האף, למשל, המקום הזה. המורות. המורות, כן, המורות. ילדים, כן. ילדים כנסו לכיתה. כן. והצליל הנמוך זה האזור שהקריינים מדברים, באזור בטח הזה. אז כשאנחנו עושים איזשהו ערבוב בין שני האזורים האלה, אנחנו מקבלים צליל שהוא כמו בצבעים, מערבבים יסודות. נכון, ואז מקבלים איזה מרקם. תגידי, באמת, למה המורות מדברות בקול הזה? שרק מציק לילדים ולא נותן להם להקשיב כמו שצריך לתוכן. תראה, אני רוצה גם כן לעקוב אחרי זה. אני חושבת שיש גם הנחיה אולי של אנשי מקצוע. מה, משרד החינוך קבע בתקשיר שכך צריכות מורות לדבר? אני חושבת שלא, אני חושבת באופן כוללני כמובן, בואי לא נעליב את כל המורות. אני חושבת שלא משרד החינוך, אני חושבת שקוראים פה שיש שני מקרים, שאחד, שהן פשוט נצרדות, ואז הן מגיעות לספיץ' תרפי או הפרעות בתקשורת, מומחיות, והן מלמדות אותן לדבר יותר גבוה, או מהאף. לכיוון האף, כדי לא להצטרד. למה אז לא נצרדים? כי ברגע שהצליל נלחץ לאף, הוא מוגבר. יש לנו מגבר מאוד חזק פה. הסינוסים מגבירים בעצם את הקול. נכון. אז בעצם הן צריכות פחות להתאמץ בשביל שישמעו אותם, אחד. דבר שני, אין לחץ על הגרון, כי יש לחץ של האוויר לכיוון האף. זה ממש מגבר, את אומרת. ממש מגבר, וזה נכון. מצד שני, צריך להיזהר מאוד. מצד שני זה מעצבן. זהו, לא להגיע לצבע של צליל שאנחנו לא יכולים לסבול אותו. אז תני עצה למורות. מה שאני מציעה להם זה פשוט להיות מודעות לזה, שבצד אחד האזור של האף יש לו הגברה מצוינת, בצד שני הם צריכים לחבר את זה גם לאזור של צליל יותר נמוך. אולי הם ידברו וישימו את היד על בטח הזה, כן, אז אולי הצליל גם יימשך כלפי מטה. ואז יחשבו שהן כל הזמן מדברות מהלב. כן, זה דווקא חשוב, זה... כן. בשיעור של מתמטיקה, זה לא מה זה עובד. מכל הלב. כן, הנוסחה הזו והזו. גם צריך יד פנויה לגיר אז מדי פעם, להרגיש את החיבור גם אני חושבת שגם ברגע שחושבים גם על הצליל הנמוך, גם יש איזה חיבור לרגש יותר. זה מאוד מעניין. זאת אומרת, הקול בעצם הוא איזה כלי ביטוי, הצבע, הגוונים, לא רק התוכן, אלו דברים שקשורים לנפש, נכון? לנפש, לאישיות, בעצם קול מסגיר הרבה אינפורמציה לבן אדם. שוב פעם, זו אינפורמציה שאנחנו לא מודעים, זה כמו ששפת גוף מסגירה, אנחנו חושבים רק על התוכן. עכשיו, בדיבור, זה מתחבר לתוכן, אבל יש לו השפעה מאוד גדולה. למשל, תני לי דוגמאות כיצד באמת הקול, לא התוכן שלו, הצורה שלו, הצליל שלו משפיע, הוא קשור לנפש בעצם. תראה, אני חושבת שאם בן אדם מדבר מאוד גבוה, למשל, מדבר חזק, אגרסיבי, אז שאנחנו יכולים לחשוב על בן אדם אגרסיבי, בן אדם דווקא לא בטוח בעצמו, אם בן אדם מדבר מאוד מאוד רגוע, אז שוב פעם, יש לזה תמיד שני פנים. אחד, שזה יכול להיות באמת בן אדם רגוע, ומצד שני זה גם יכול להיות בן אדם מאוד לא רגוע, שמיישם לעצמו איזשהם דברים. אבל את, למשל, שמישהו מדבר איתך, כיוון שאת מומחית כל כך ותיקה בעניין, האוזניים עובדות. את ישר מאבחנת אותו? את יודעת מי מדבר איתך לפי הכל? כן, אני יכולה לתת המון אינפורמציה. באמת? כן, נגיד,
ניקח נגיד פוליטיקאים. כן, נגיד ביבי עליהם תמיד יותר קל לרדת. נכון, משום מה. נגיד ביבי נתניהו, יש לו משהו מאוד חתוך בדיבור שלו, הוא כאילו תוקף כמעט כל מילה. מצד אחד זה גורם לנו להקשיב לו, מצד שני אנחנו יודעים משהו על האישיות שלו, שיש משהו תוקף. אבל זה גם בתוכן, זה לא רק בצליל. אז זה נכון. אני מדבר רק על הצליל. מישהו שידבר איתך, לא יודע, שיקריא לך ספר. כן. ואת תרגישי בקול שלו את האישיות שלו, את מה קורה בנפש שלו. אני חושבת שזה לא משהו שאופייני דווקא לידע שלי, אני חושבת שכולנו מושפעים אבל אצלך זה יותר מובחן. אתה יכול לדעת למשל, אם זה גבר, אתה יכול לדעת אם הוא גברי, או אם הוא נשי. סליחה? איך זה בדיוק? יש משהו בהנגנה ובמיקום של הקול, ויש משהו נשי. תני לי דוגמה לגבר-גבר, או לגבר-לא גבר. נניח, דווקא אנחנו יכולים ללכת במחשבה על הקריינים, שהם מסגלים לעצמם. קריינים של כל ישראל. כל ישראל, כן, שהם מדברים נמוך וסמכותי כזה, שזה במנעד, זה המקום הכי גברי. הנמוך. הנמוך וחתוך, ויכול להיות משהו כזה מנגין ורך ומעדין, וזה שזה יותר נשי אצל גברים, כאילו, אתה יכול לשמוע את זה. אותו דבר אצל נשים, בדיוק את ההפכים. אבל זה מאוד פשוט. אז מה העבודה שלך? זה גם אני יכול להגיד. אני לא, האמת שהעבודה שלי, אני לא מאבחנת קולות. אז מה את עובדת? אני עובדת... מה העבודה שלך בקיצור? אוקיי, אני בעצם מכשירה זמרים. זמרים, כן. וזמרות. וזמרות, ודווקא לא בכיוון של קלאסי, אלא בפופ ורוק'נ'רול וזמרי תיאטרון. בעצם רוב זמרי הפופ והרוק הישראלים עברו אצלך בלשכה. בלשכה איכשהו, כן. כן? זאת אומרת, אולי שלא באשמתי או כן באשמתי, מה שהיה, כשאני התחלתי ללמד פיתוח קול, אחרי שסיימתי את האקדמיה בתל אביב למוזיקה, במגמה קלאסית. שזה בעיקר כלפי זמרי אופרה וכדומה. נכון, והתחלתי ללמד ופגשתי אוכלוסייה של זמרים עם להקות צבאיות, שהם אמרו לי, אנחנו לא רוצים ללמוד טכניקה קלאסית, אנחנו לא רוצים לשיר את שירים ישראלים בהפקה אופראית, שזה נשמע כאילו איזו עולה חדשה עלתה לארץ ושרה בעברית. ואז התחלתי לשאול את עצמי הרבה שאלות, בעצם, כי זה אמר מבחינתי לעזוב את כל מה שלמדתי ולחפש תשובות חדשות לדברים אקטואליים. מה זאת אומרת? לא נוצרה מסורת של פיתוח קול לקול שמשתמשים בו בשירת רוק או פופ? לא, ממש לא היה. זאת אומרת, לא היה. לא היה דבר. לא היה דבר כזה. לימדו קלאסי, ומי שיכול היה לקחת איזה שהם טיפים מתוך זה, לתוך השירה שלו, זה היה בסדר. ומה שקרה, שהזמרים שהם לא קלאסיים, לא ידעו איך להגן על הקול שלהם. דבר הכי פשוט, מלהצטרד. הם היו מצטרדים שני וחמישי. כי זו שירה שיש בה הרבה כוח והרבה לחץ והיא אגרסיבית. אז קודם כל חיפשתי איזושהי תשובה לתת להם מבחינה טכנית שהם יוכלו להגן על הקול שלהם, לא להצטרד. ומצאת? אני מקווה שכן. איך מצאת את זה? מה, עשית ניסויים בבני אדם? איך מוצאים את זה? קודם כל התחלתי להקשיב לסביבה שהיא לא קלאסית. והסביבה הראשונה שתפסה את האוזן שלי זה דווקא השירה המזרחית והמוסלמית. באמת? כן. המואזין. השירה הזאת שהיא מאוד קדמית. תעשי עוד קצת. כל המעוואלים שלה. את עצמך קצת זמרת, מה נכון? אז מה את עובדת בלפתח קולות של אחרים? אני בחרתי לא להיות זמרת. באמת? למה? לא יודעת, זאת שאלה שאני באמת לא יודעת לענות עליה, אבל כשסיימתי... או יש לך, את יכולה, מבחינת כן, מבחינת הכל, כן. את יכולה. נו, בוודאי, בשביל לסיים... בטוח היום לא רק זה, גם בשביל לסיים את האקדמיה למוזיקה, אתה חייב לעשות רסיטל, אתה חייב לעמוד במבחנים של ביצוע. אין פה חוכמות. אז שרת. שרתי, כן. אז מה קרה, רחל? אני חושבת שאני לא רציתי אף פעם להיות זמרת. מדוע? אני חושבת שאני במבנה שלי בן אדם שתומך מאחורי הקלעים ולא מקדמת הקלעים. כי אני לא שומע בקול שלך חוסר ביטחון. נכון, זה לא משהו שהוא חוסר ביטחון, זה משהו שהוא לא רצה להיות בקדמת הבמה. למה? כי זה חשוף, לשיר מוקהל זה דבר מאוד מאוד חשוף בעצם? קודם כל זה מאוד חשוף, וב' זה צורך. וג' אני חושבת שאנשים שעוסקים בהוראה מהסוג שלי, הם... אני בכל אופן, אני מאוד פרפקציוניסטית, ולעמוד בשבילי על במה,
זה היה, אני הייתי תחת ביקורת עצמית כל כך גבוהה שאני חושבת שלא הייתי יכולה לבצע. היית מרגישה כל זיוף הכי קטנטן? כן, בכלל, כן, שלמות, אני חושבת שאדם ששואף לשלמות הוא אדם שהוא לא יכול לעמוד על במה. אז בעצם להופיע זה אדם שלא מודע לחוסר השלמות שלו. וזה כל הקסם. וזה כל הקסם. בעצם... וזה מה שאת רואה גם באומנים שאת מחנכת ומלמדת? כן, שאין להם ביקורת עצמית. יש להם, אבל במובן מסוים הרצון שלהם להיות על הבמה, או הנוכחות שלהם על הבמה, היא מתוך איזה צורך לבטא את עצמם, והם לא עסוקים בביקורת עצמית. ואני רואה בעבודה שלי הייעוד זה הכשרת אומנים מבצעים. זה השורה הכי קדמית של העבודה. ואת מרגישה שהם בעצם מבטאים אותך אחר כך שאת רואה שזו העבודה שלך הצליחה? הרבה פעמים הם אומרים שבהחלט יש איזו מעורבות שלי כאומן בתוך ההוראה, שזה לא רק דברים טכניים. זה התבוננות בטקסט, והתבוננות בפרזה המוזיקלית, והתבוננות במקום שיש את הנשימה. הרבה דברים שהם מעבר לטכניקה. תלמדי אותי קצת משהו מבפנים. באמת, איך עובד הקול? איך יוצא הקול? למה קול של אדם שונה מרעהו תמיד? מה הסיבות לכך? הסיבות לשוני זה קודם כל המבנה הפיזיולוגי האנטומי של כל אחד. ומה זאת אומרת? הגולגולת, הצוואר, הגרון? נכון, הגולגולת, האזורים של התעודה, איפה התעודה נמצאת, הרוחב של הגרון, אורך המיתרים, רוחב בית החזה, הנשימה, וגם האישיות שלהם. האישיות? גם האישיות. לפעמים יש מישהו שמגיע אליי שהוא שר בכלל לא באזור שהקול שלו נבנה בשביל זה. למשל, שהוא שר מאוד גבוה והוא בכלל לא מודע, או לא רוצה אפילו לשיר בצלילים הנמוכים, ששם יש לו קול מאוד מאוד יפה. למה הוא עושה את זה? אני חושב שזה בא מהמקום של התדמית. הוא מחכה מישהו אחר. או שהוא מחכה, או שהוא באיזשהו... התדמית שלו היא כזאת. למשל, הרבה פעמים הקול שלנו מתבגר לפני שהאישיות שלנו מתבגרת. מה זאת אומרת? הקול שלנו גמר את הגדילה שלו, ובפנים אנחנו ילדים כל קטנים. הכוכב נולד האלה, למשל? הכוכב נולד דווקא לא, דווקא שם יש שימוש בקול מאוד מאוד בוגר, הם כולם אבל לפני שהאישיות מתבגרת. אז שם באמת יש בעיה עם האישיות האומנותית, לא האישיות הקולית. דווקא מבחינה קולית הם רובם מצלצלים מצוין. אני חושבת שהאישיות האומנותית שלהם היא עוד מאוד בוסר. ואז מה, יש איזה קונפליקט בין האישיות הנפשית שעוד לא התבגרה לבין הקול שהתבגר?